שלום לכולם, ברוכים הבאים להדרכה על השימוש בצ'אט GPT. שמי יוסי משולם, אני מהנדס מזה 38 שנים, עורך דין מזה 28 שנים, אני לומד ומיישם בתחום הבינה המלאכותית מזה כ3 שנים, ומלמד ומדריך. אנחנו נלמד בהדרכה ביחד איך להשתמש בצ'אט GPT בצורה הטובה ביותר לשימושים אישיים ומקצועיים כעורכי דין. מטרת ההדרכה היא ליצור בסיס ידע שיאפשר שפה משותפת להמשך הלמידה והעמקה בתחום. מה זה ChatGPT? ChatGPT הוא מודל שפה גדול, LLM, שפותח על ידי OpenAI. זו מודל בינה מלאכותית שיכול להבין וליצור טקסט, תמונות, וידאו וקול. ניתן להשתמש בו למגוון רחב של משימות ושימושים אישיים ומקצועיים. כדי להתחיל להשתמש ב-ChatGPT, יש תחילה להיכנס לאתר OpenAI וליצור חשבון. יש להירשם לחשבון באמצעות כתובת אימייל או חשבון גוגל או מיקרוסופט. לאחר שנרשמים, ישנן שתי אפשרויות. ניתן להשתמש בגרסה החינמית של הבינה, או לשלם עבור גרסה מתקדמת יותר. בהתחלה, בשביל ללמוד את הבינה, ובשביל להתאמן, ובשביל השימוש האישי, ניתן להסתפק בגרסה החינמית. בשימוש מקצועי, מומלץ לעבור לגרסה בתשלום, שעולה כ$20 לחודש. זהו מנוי מתחדש, שניתן להפסיק אותו בכל עת ולחזור לגרסה החינמית. לגבי הצ'אט GPT עצמו, אנחנו כבר נמצאים בתפריט המשתמש. זה תפריט המשתמש. פה, בצד שמאל, יש את האופציות שלנו, זה להשתמש בצ'אט GPT. פה יש עוד אפליקציות או יישומים של הצ'אט שאני בחרתי כאן כרגע להצמיד. למשל, דלי זה היישום של צ'אט GPT שבאמצעותו אנחנו יכולים ליצור תמונות. יש לנו פה פרויקטים שעליהם אני אסביר לאחר מכן, ויש פה שיחות שאנחנו מנהלים עם צ'אט GPT. ברגע שאנחנו שואלים כאן באמצע שאלה, או מבקשים הדרכה או הסבר, נוצרת כאן מצד שמאל שיחה. עכשיו פה אנחנו לוחצים על החץ למטה ונפתחים המודלים השונים שעומדים לרשותנו כמשתמשים. התפריט הזה הוא הרבה יותר מוגבל ומצומצם בגרסה החינמית. בנוסף, אם אנחנו רוצים כאן ליצור שיחה חד פעמית, אוקיי? אנחנו עוברים למצב אנונימי, והשיחה הזו ברגע שהיא תסתיים, ה-Chat GPT למעשה לא יזכור אותה. בואו נצא מזה. מה שקורה זה השיחות שהן לא אנונימיות, Chat GPT זוכר אותן, ניתן להשליך אותם לארכיב, אם הרשימה פה נעשית ארוכה, ניתן להשליך אותם, להעביר אותם לארכיב, או ניתן גם למחוק אותם, או להוסיף אותם לפרויקט. כל שיחה בפני עצמה. עכשיו, פה זה האזור של שורת הפקודה. פה מקלידים את השאלה או את הבקשה, אוקיי? אנחנו גם יכולים, אם נלחץ על מקש אלכסוני, אוקיי? נפתח לנו תפריט, ואנחנו יכולים לראות כאן מה האפשרות ליצור תמונה, לחפש באינטרנט, או להשתמש בקנווה. כאן למטה יש לנו עוד אפשרויות של תפריטים, צור תמונה, תכנן תוכנית, תנתח נתונים, סיור מוחות, הפתע אותי, ולנתח תמונה. צ'אט GPT, כשמעלים לו תמונה, מסוגל גם לנתח אותה. העבודה עם הממשק היא מאוד פשוטה. אנחנו פשוט ניגשים ישר לעניין. אנחנו למשל יכולים לשאול אותו שאלות, אוקיי? אנחנו יכולים לבוא ולומר לו, למשל בתור שאלה, מי הם המייסדים של גוגל, אם אנחנו לא יודעים, ולקבל תשובה. כאילו תשובה די מפורטת, אני ציפיתי על השמות, והוא נותן לנו הרבה יותר. אנחנו יכולים למשל לבקש בקשות, אוקיי? למשל, אה, בואו נבחר דברים. למשל, תמליץ לי על 5 ספרים
בנושא פיתוח עצמי, הוא חושב. טוב, כל ההרצאה הזו, הנה, הוא עונה לנו. והרשימה. אוקיי, הנה קיבלנו תשובה די מפורטת. עוד דברים, צ'אט GPT הוא רב-לשוני. אנחנו יכולים למשל לבקש ממנו לתרגם דברים לצרפתית, אוקיי? הנה למשל. אוקיי. הנה, למשל, הוא תרגם את המשפט, אוקיי? מהן שלושת המנות הפופולריות ביותר? אז אמרנו, quels sont les trois plats les plus populaires ici, שזה למעשה מהן שלושת המנות הפופולריות כאן. והנה הוא אפילו מוסיף עצה משלו, אם אנחנו רוצים להיות מעט יותר מנומסים, תוכלו לומר לו, pouvez-vous me dire quels sont les trois plats les plus populaires ici. אוקיי, הוא גם מוסיף המלצות משלו. עכשיו אנחנו יכולים גם לבקש ממנו לערוך עבורנו השוואות. כדוגמה, בחרתי בשאלה פשוטה, למשל, מה ההבדל בין חתולים לכלבים כחיות מחמד? כן, יש לנו כבר תשובה, הנה. מה ההבדל בין חתולים לכלבים כחיות? כמו שאתם יכולים לראות, הוא ערך עבורנו השוואה, לפי מיטב הבנתו, פירט את ההבדלים המרכזיים, התנהגות, תחזוקה וטיפול, תקשורת ביטוי רגשי, ויכולת אילוף. טוב, ברור שחתולים קשה יותר לאלף, אך הם לומדים רגילים מסוימים, ואופי המשחק וסיכום. אוקיי? אנחנו עוד יכולים לבקש ממנו לכתוב עבורנו, להשתמש בו לצורך כתיבה יוצרת. אנחנו יכולים לבקש ממנו למשל סיפור לילד. בואו נבקש ממנו לכתוב סיפור קצר. כתוב סיפור קצר על חילזון צעיר שיוצא לטיול, מאבד את משפחתו, ולבסוף מתאחד איתם, שיהיה מצחיק ונעים. כשהמרובע, כשהחץ הפך למרובע, זה אומר שהוא חושב, ובואו ניתן לו לחשוב. הנה. כמו שאתם רואים, הוא יוצר לנו סיפור נחמד, האמת היא אפילו די משעשע. הוא אפילו השקיע והוסיף סמיילי. כתיבה, סרט. אפשר גם לבקש ממנו לסכם טקסטים ארוכים. בואו נראה אם הוא ידע את זה. אה, נבקש ממנו את הבקשה הבאה. לסכם את הפרק הראשון של הסיפור גאווה ודעה קדומה. טוב, כמו שאתם רואים, הוא ניגש לסיפור שלמעשה נמצא בזיכרון שלו. אנחנו לא נתנו לו את הסיפור, אבל הסיפור מצוי בזיכרון שלו, ויש לנו כאן גם את הסיכום של הפרק הראשון. הוא יכול לעזור לנו למשל ליצור רשימות, אוקיי? למשל, אם אני טבעוני לדוגמה, ואני מחפש מה לאכול, ואתם יודעים שקשה למצוא תפריטים לטבעוניים, אני שואל אותו שאלה, תן לי רשימה של 10 מאכלים שאוכל לאכול שהם טבעוניים. עכשיו, את כל המידע הזה, הוא אפילו נותן לנו תפריט עשיר, אנחנו מגלגלים למטה, אנחנו רואים שאת כל המידע הזה הוא למעשה מביא מתוך בסיס הידע שלו. אנחנו יכולים למשל לבקש ממנו לבצע תפקיד סימולציה. כדוגמה, בחרתי את הבקשה, אתה מראיין אותי למשרה במיקרוסופט, בבקשה ערוך איתי רעיון תרגול, ונבקש, והוא יענה.
עוד רגע. אוקיי, הנה לכם. אה, הוא בחר שאלות. בואו נבקש ממנו למשל, אני אה, עורך דין, ומבקש להתקבל לעבודה כשכיר במשרד גדול. אוקיי, פסיק בבקשה, ארוך, כי ראיון תרגול. ויש לנו הצעה לשאלות לראיון תרגול. אוקיי, הוא אפילו מוסיף טיפים משל עצמו, וכמובן הוא מאפשר לנו לדייק את התשובות שלו. אוקיי, אה, עוד, הוא יכול למשל לאפשר לנו אה, להיעזר בו כמנטור וירטואלי. לדוגמה, אני המצאתי איזושהי אה, פוזיציה, אני שואל אותו, במקרה הזה בחור בן 26 שסיים תואר ראשון במדעי מחשב ורוצה לפתוח עסק, מבקש 5 רעיונות. עכשיו, ראיתם פה, מה שראיתם עכשיו זה הדגמה של פקודות בסיסיות. אני גם הכנתי מצגת שלאחר מכן כשאני אעלה את ההקלטה של המפגש הזה לרשת, אני גם אצמיד אליה את המצגת ככה שמישהו רוצה, הוא יוכל לקחת ממנה רעיונות. בואו נקרא לזה מעין טיוטה לשאלות. עכשיו, אנחנו כדי לעבוד עם הצ'אט GPT, אנחנו צריכים להתייחס אליו כמו אל בן אדם, אוקיי? ואנחנו צריכים לתת לו הוראות שתהיינה כמה שיותר ברורות. אם אנחנו פונים לשכיר במשרדנו, או לעובד שלנו, ואנחנו רוצים למשל שיכתוב מייל, אנחנו לא רק סתם נאמר לו תכתוב מייל, כי אז השכיר ישאל אותנו, טוב, מה אתה רוצה ממני? על מה אתה רוצה שאני אכתוב לך מייל? אנחנו צריכים למעשה לבקש ממנו בצורה מפורטת אה, תכתוב לי מייל למחלקת השירות של טויוטה, תלונה שאומרת שחייבו אותי יותר מדי על תיקון השמשה, וכתוב את המייל בצורה נחמדה. אנחנו מבקשים את זה ממנו, ולמעשה כאן הוא יוצר עבורנו טיוטה של מכתב במייל שמופנה אל החברה עם פנייה מסודרת. אה, בשביל לסייע לנו להתמודד עם המטלה. עכשיו, למשל, אם אנחנו חזרה מעט אחורנית לאותו אחד שרוצה אה, ליהנות ממאכלים טבעוניים, אנחנו שאלנו קודם שאלה כללית, אבל אם אנחנו רוצים להתמקד, אנחנו נאמר לו למשל, נשאל אותו שאלה הרבה יותר ספציפית. למשל, אני מנסה לרדת במשקל, תן לי רשימה של 10 מזונות בריאים לאכול שהם טבעוניים. וכאן
יכול שנקבל את אותה תשובה, אבל הוא ימקד אותנו למזונות שהם דלי קלוריות. וצריכים לזכור לגלגל כלפי מטה, ואם תיזכרו, זה קצת שונה מהרשימה הקודמת שביקשנו ממנו. עכשיו, כשאנחנו עובדים עם צ'אט GPT, חשוב לתת לצ'אט GPT משוב על התשובות שהוא נותן לנו, כי ברגע שניתן, אם אנחנו מקבלים תשובה והתשובה לא, לטעמנו לא מדויקת, או שהוא סוטה לכיוון מסוים, כי יש לו את החשיבה העצמית שלו, אנחנו למשל בואו נבקש ממנו, תן לי רשימה של 5 ספרי מדע בדיוני אה, פופולריים. אוקיי? אני ביקשתי רשימה כללית, הוא נותן לי רשימה, אוקיי? ואני רואה שהרשימה לא כל כך לטעמי. אה, הכל פה קלאסיקות, אני רואה, למשל הוא נתן לו רשימה של קלאסיקות, ואני רוצה להסתייג, אוקיי? למשל, אני עונה לו, נתת לי רשימה של קלאסיקות, תן לי רשימה של ספרות קלאסיקות, תן לי רשימה של ספרות מודרנית. אז הנה מיקדנו אותו, ולא לא צריכים להתבייש להתווכח איתו, כי הוא כמו בן אדם, הוא חושב, והוא עונה. ואם התשובה לא מצאה חן בעיניכם, תמקדו אותו. אה, אוקיי? עכשיו, מאוד חשוב למשל, אם אתם רואים שהוא ענה לכם עם טקסט, ובטקסט יש שגיאות, תקנו אותו. תאמרו לו בטקסט יש שגיאות, תתקן את עצמך. ואתם גם יכולים לומר לו במפורש מה השגיאה, ולדרוש ממנו לתקן אותה. אין לי במקרה כרגע לזה דוגמה, אבל זה חשוב מאוד. עכשיו, לגבי משוב, אתם רואים כאן שיש לנו את האצבעות האלה. בקטע הזה אני ממליץ לנו כעורכי דין לא להשתמש באצבעות לצורך משוב, כי ברגע שלחצנו על אחת מהן, אנחנו למעשה שולחים משוב שייבדק בהמשך על ידי בן אדם. ואם למשל אנחנו מתלבטים לגבי ניסוח של פסקה במסמך משפטי שיצרנו, הכנסנו את הפסקה בלבד, ואני ממליץ בחום לא להכניס מסמכים שלמים, לשמור על חיסיון לקוח, אבל אם יש נגיד למשל פסקה, שאנחנו חושבים שהעברית שלנו מסורבלת, אנחנו רוצים לשפר אותה, הכנסנו אותה, אמרנו לו תשפר בבקשה את הניסוח, הוא קיבל, ואנחנו אומרים, הוא קיבל, שיפר, אם הוא לא שיפר מספיק טוב לטעמנו, אנחנו יכולים למשל לומר לו, תכתוב, בוא, אוקיי. למשל, בוא נעשה את זה כדוגמה. תכין לי בבקשה נוסח מכתב פינוי לדייר סרבן. אוקיי? אחת, דוגמה, ופה הוא מכין לנו נוסח. אוקיי? לכבוד שם. הוא למעשה יוצר לכם שלד, ו... אוקיי, ולטעמי הנוסח פה לא מספיק חריף. אני עונה על הנוסח לא מספיק חריף. שנה את הטון שכך שיהיה אה, נח, נחוש יותר. אוקיי? והנה הוא משנה לנו את הנוסח. והוא גם מודיע לנו שהנוסח מתוחם בגבולות החוק, אך משדר תקיפות. ולמשל פה הוסף
סעיפים מתוך החוקים הרלוונטיים. אוסף למכתב. עכשיו, עוד משהו שהוא מאוד חשוב, אנחנו צריכים להיות סבלניים עם צ'אט GPT. זו בינה שכל הזמן לומדת ומתפתחת, אוקיי? וגם תוך כדי האינטראקציה איתנו היא מתפתחת. כרגע היא הלכה לטייל, ואנחנו צריכים להיות סבלניים עם התשובות שלו, וכנראה גם לחכות בסבלנות לתשובות שלו. וכאן בתשובה הוא ניגש לחוק, אה, ואפילו ציטט עבורנו. אוקיי, עכשיו משהו מאוד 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 חשוב. אנחנו עורכי הדין, אנחנו אלו שנותנים את הייעוץ של הלקוחות שלנו, אנחנו אלו שמנסחים עבורם בסופו של דבר את המכתבים או את כתבי הטענות. אה, אני הדגמתי פה איך אפשר להשתמש בו גם בהיבט המשפטי, אבל אני אומר, כל מה שאנחנו עושים כאן בסופו של יום הוא על אחריותנו. למשל, אם הוא הפנה לסעיף 7א לחוק השכירות והשאילה, אנחנו באמת צריכים ללכת לחוק, נבוא, ובאמת לבדוק שסעיף 7 אכן עוסק בזה. 6, 7. 7. מה הוא אמר לנו ששבע א' עוסק? להשתמש במושכר בהתאם לייעוד ולשמור על מצבו התקין, והחוק מדבר לתקן, אוקיי? מדבר על תיקון. אז שאלה שלנו היא, מה הרלוונטיות של סעיף 7א לפינוי המושכר? זו כבר החלטה שלנו. אני אומר פה, בכל מקרה, אסור לנו לקבל את מה שהוא כותב כתורה מסיני, אלא חובה עלינו לבדוק. ובואו נראה שבאמת סעיף 15 עוסק בתשלום דמי השכירות במועד, עוד נבחן לידע שלו. הוא עוסק בפטור מחובת התשלום. אז אנחנו רואים שהוא עוסק בפטור. אז בואו נענה לו. בואו למשל נענה, נתווכח איתו. סעיף 15 לחוק השכירות והשאילה עוסק, אמרנו שמצאנו שהוא עוסק בפטור מחובת תשלום. תקן את עצמך. אתה צודק. טוב, קיבלתי מחמאה, אתה צודק ותודה על ההערה, אוקיי? אז הנה קיבלנו דוגמה למה אנחנו צריכים לבדוק אותו, ואם ראינו שהוא טעה, לתקן אותו ולדרוש שיתקן את עצמו. עכשיו, מה שאני אומר, וזה מאוד חשוב, מה שהדגמתי כאן זה למעשה עבודה עם צ'אט GPT. זה חלק מההתנסות. כל אחד צריך לחשוד ולכבד אותו. זה בסך הכל מחשב. כשלמדתי בטכניון לפני המון שנים, לימדו אותנו שג'אנק אין, ג'אנק אאוט. אם אנחנו לא עובדים נכון עם תוכנה, אנחנו מכניסים זבל, יוצא זבל. גם עם צ'אט, מה שקורה, צ'אט, GPT, רוכש את הידע שלו על ידי זה שהוא קורא, הוא סרק למעשה את האתרים ברשת, והוא צבר משם את הידע שלו. יכול מאוד להיות שבין מה שהוא קרא
וקרה לי מקרה שרלוונטי, אני אתן אותו כדוגמה, בין מה שכתוב באתרים לבין המצב המשפטי כיום יש הבדל. נתקלתי בזה למשל כשרציתי לברר מה המצב המשפטי לגבי איחור במסירה. עכשיו, שאלתי את ChatGPT את השאלה, והוא נתן לי תשובות שהיו מבוססות על אתרים באינטרנט. אלא מה שקרה זה שביולי 2022 החוק שונה. והאתרים שמהם הוא הביא את המידע התבססו עדיין על החוק הישן. עכשיו לגבי חוק המכר דירות, אנחנו יודעים שאם החוזה נחתם לפני השינוי לחוק, אז חל עליו החוק בנוסח הישן. אבל אם החוזה נחתם אחרי השינוי בחוק, חל עליו הנוסח החדש. וזה מאוד חשוב לדעת כי אם לא לסמוך עליו באופן אוטומטי, כי יכול מאוד להיות שמה שכתבו חברינו למקצוע ופרסמו באתרי האינטרנט שלהם, הם עדיין לא טרחו לעדכן, ומה שיקרה זה שצ'אט GPT ילך ויביא לנו מידע שהוא לא עדכני, ולכן אנחנו חייבים בעצמנו ללכת ולבדוק את המידע שהוא הביא לנו, כמו שלמשל עשינו כאן עכשיו עם הדוגמה של חוק השכירות והשאילה, ולומר לו, טעית, וזה בסדר. הוא יודע לכבד את התגובות שלנו. עוד טכניקה, היא נקראת שאלות המשך. תחשבו על עצמכם שאתם מראיינים את צ'אט GPT, אתם כמו עיתונאים, כשאתם מנהלים את השיח איתו, אתם למעשה מראיינים אותו. עכשיו, תשאלו אותו שאלות המשך, ותתמקדו בשאלות ההמשך בנקודות שמעניינות אתכם. אוקיי, למשל, אם הוא עונה על שאלתם אותו שאלה והוא עונה בצורה כללית, תבקשו ממנו, ואתם רוצים להתמקד בנקודה מסוימת, תבקשו ממנו להתמקד באותה נקודה. למשל, אנחנו יכולים פה לבחור, אוקיי, אנחנו רוצים שירחיב לנו למשל על תקנות סדר הדין האזרחי, תביעות לפינוי מושכר, שטוען שמאפשרות ניהול הליך מהיר במקרים של תביעות לפינוי מושכר. אז אנחנו למשל יכולים לבקש ממנו, לשאול אותו באילו מצבים אה, תקנות סדר הדין האזרחי מאפשרות ניהול, ניהול הליך פינוי מהיר. צטט את התקנה הרלוונטית. אוקיי? והנה כאן הוא ממקד אותנו, הוא גם מסביר לנו היתרונות של ההליך, ואנחנו רק ליתר ביטחון, זה מה שאני תמיד עושה, אם הוא הביא לי ציטוט, אני ניגש, ואני לא אעשה את זה כרגע, אבל אני בודק תקנות סדר הדין האזרחי, דין האזרחי, אני נכנס לתקנות ובודק אותן, אוקיי? אה, עכשיו, למשל, אה, עוד תכונה, למשל, נראה לכם ההסבר מורכב, תאמר לו ככה, עזור לי לפשט את ההסבר לרמה של למשל נער בן 15, אה, עזור לי לפשט את זה, והנה מרמה של הסבר משפטי לעורך דין, אנחנו עוברים לרמה פשטנית, שיכולה לסייע לנו מאוד, גם למשל בעבודה מול הלקוח. הלקוח שלנו הוא לא משפטן, הרבה פעמים הלקוחות שלנו מגיעים אלינו ללא רקע משפטי בכלל, או עם הבנה מאוד מאוד בסיסית וחלשה. אנחנו יכולים להשתמש בצ'אט GPT כדי לפשט הסברים, ובאופן שכזה לתקשר יותר טוב עם הלקוח.
עוד פעם, העבודה היא שלנו. למשל, אנחנו יכולים על אותו הבסיס לנהל איתו שיחה, אה, ולמשל להיעזר בו למשחקי תפקידים, אוקיי? כשאנחנו מבקשים ממנו תוצאה מסוימת, אנחנו אומרים לו, תיכנס לתפקיד מסוים ותן לי עצה לפי התפקיד הזה. למשל, מתכונן לפגישה חשובה עם לקוח, למשל מחר בבוקר, ואני רוצה להגיע ללקוח בהופעה מכבדת שתרשים את הלקוח. אז למשל, אני שואל אותו, הנה הכנתי שאלה. אתה מעצב אופנה, תן לי משוב על התלבושת שלי לפגישה עסקית חשובה. מחר. כן. ו... וכאן הוא למעשה עונה לנו. עכשיו, אני למשל, התשובה לא מוצאה חן בעיניי. אני לא מתכוון ללכת עם עניבה, אוקיי? אה, או למשל, אני מעוניין בהופעה ספורטיבית ספורטיבית יותר, אוקיי? אז הוא גם מתייחס למשמעות של זה, מה זה עשוי לשדר, והוא למעשה נותן לנו עכשיו את האופציות שלנו, איך אפשר להתלבש, איזה צבעים לשלב, נעליים, אוקיי? אביזרים, ז'קט אופציונלי, ועוד פעם דגשים. אה, זה, אוקיי? עכשיו, דבר נוסף כשאנחנו עובדים עם ChatGPT, יש כאן את האפשרות לצרף קבצים, אוקיי? אנחנו יכולים לחבר אותו לדרייב, או לחבר אותו לדרייב של גוגל, או לוואן דרייב של מיקרוסופט, או שאנחנו יכולים להעלות קובץ מהמחשב. עכשיו, למה זה חשוב? למשל, אם אני רוצה שיערוך עבורי מכתב התראה, או ינסח עבורי כתב טענות. אני יכול להביא לו כדוגמה מכתב שכבר כתבתי, למשל אני עוסק הרבה בליקויי בנייה, אז אני מוריד את הלוגו שלי, מוריד את הלכבוד, מוריד את נתוני הלקוח, קורא ללקוח ישראל ישראלי, אוקיי? בלי כתובת, בלי שום דבר, ואני מעלה את המכתב כשלד, ואומר לו מצב נוסח מכתב, נסח עבורי מכתב התראה בליקויי בנייה, ופה אני יכול לפרט גם מספר פרטים נוספים, והתשובה תהיה עוד פעם שלד של מכתב, שיהיה דומה למכתב שלי, ומצד אחד, אבל מצד שני, יתאים לנסיבות המקרה. אה, עכשיו, כמו ש... כמו שאמרתי, אנחנו למשל יכולים להיעזר בו גם לשפר ניסוחים שהם שלנו ספציפית, בסיכומים למשל, או בבקשה לבית המשפט. אנחנו מתלבטים לגבי הסגנון כתיבה שלנו, אם הוא מספיק ברור, אם המסר שלנו מועבר לשופט. אז אנחנו יכולים לקחת את הפסקאות, אני ממליץ תמיד לעבוד רק עם מקטעים מתוך כתב טענות, לא להעלות הכל, לא לבלבל אותו. ככל שתעמיסו עליו יותר חומר, ככה זה יבלבל אותו. אם אתם רוצים התייחסות למשל לשלוש פסקאות, תעלו את אותן שלוש פסקאות לצ'אט GPT ותשאלו אותו, אתם יכולים לשאול אותו מה אתה מבין, מה עולה מתוך הפסקאות האלה, מה אתה מציע ואיך אתה מציע לשפר, ותראו את התגובה שלו, ולפי התגובה שלו אתם יכולים להחליט מה חשוב לכם, אוקיי? עכשיו, למשל, אתם גם יכולים להיעזר בו בתור עורך הדין של הצד שכנגד. אתם יכולים למשל להעלות לו את הטיעון שלכם ולומר לו שאתם מבקשים ממנו להציג את הטיעונים של הצד השני, אוקיי? וזה יעזור לכם למשל לקבל תמונה נגדית. עכשיו, יכול להיות שהוא יציג טיעונים שרלוונטיים,
ויכול להיות שיציג טיעונים שלדעתכם לא רלוונטיים. הוא לא משפטן, אבל אתם יכולים גם לומר לו, אתה עורך דין, אני מייצג את התובע ואתה מייצג את הנתבע, ואנחנו חשוב שניתן לו תפקידים, נגדיר תפקידים, הרול פליי הזה, המשחק תפקידים מאוד חשוב, תכניסו אותו לתפקיד של עורך הדין של הצד השני, ותאמרו לו שייתן טיעון או שיעלה טיעונים נגדיים, או שיעלה אפשרויות לטיעונים נגדיים, שאתם עשויים להיתקל בהם, או שהם עשויים להיות מועלים על ידי הצד השני, וזה יכול לאפשר לכם לנסח את הטיעונים שלכם יותר טוב. אוקיי? בנוסף, כשאתם כותבים מאמר או קטע או עוד פעם סיכומים, חשוב מאוד לספק לצ'אט GPT קונטקסט, תנו לו את הקונטקסט, למי המכתב הזה הולך, למי המאמר הזה הולך. אם אתם למשל מכינים דף לאתר האינטרנט של המשרד שלכם, תנו לו את הקונטקסט, זה נועד למשוך לקוחות לאתר, אני רוצה לשווק את עצמי ללקוחות בתחום כזה וכזה, תן לי בבקשה משוב. אתם גם יכולים להביא לו עמודי אינטרנט שלמים, להעתיק את ה-HTTP שלהם, להעלות לו אותם, ולבקש ממנו להגיב אליהם, לסרוק את המידע שבאותם העמודים. עכשיו, ישנה פה אפשרות, ברגע שהדלקתם את זה, לחיצה מדליקה, לחיצה מכבה, בפעם הבאה שתכתבו פה פרומפט או בקשה, הוא ילך לחפש את התשובות באינטרנט, אוקיי? הפנייה שלו לא תהיה כבר אל הידע העצמי שיש לו בזיכרון שלו, אלא הוא ילך לחפש תשובות באינטרנט. למשל, שאלה מהם אבות המזון החשובים להתפתחות? שאלה כללית. עכשיו כאן הוא ניגש והוא אומר לכם במפורש שהוא מחפש ברשת, והוא מציין מה מקור המידע. במקרה הזה הוא הביא את התשובה מהאתר של אלטמן בריאות, אוקיי? ואני אלחץ על מקורות, והוא מסתבר שהוא הסתמך על אלטמן בריאות, אבל הביא תשובות מאוד שפע של מקורות. התשובות שהוא הביא כרגע הן עדכניות נכון להיום. המידע שיש בצ'אט GPT כרגע, אני שאלתי אותו, הנה, למתי המידע שיש אצלך מעודכן? והוא ענה לי, שהמידע אצלו מעודכן אונליין. אוקיי, יפה. אז הוא מעדכן אותנו שהמידע שהוא מספק מתעדכן באופן שוטף, ונכון להיום, 21 לינואר, המידע שלי מעודכן וכולל אירועים והתפתחויות עדכניים. לדוגמה, OpenAI השיקה לאחרונה פיצ'ר בטא חדש בשם משימות, המאפשר למשתמשים לתזמן פעולות ותזכורות. אכן כן, אכן כך. תן לנו הסבר על הפיצ'ר החדש, ואתם גם תקבלו פה הסבר על הפיצ'ר החדש. מדובר בעוזר אישי דיגיטלי, אתם יכולים ליצור משימה או ליצור תזכורות. כיצד להפעיל, ויש פה אפילו הסבר. נכנסים, בוחרים במודל שאנחנו נמצאים בו, עם משימות מתוזמנות, אוקיי? מתוך בורר המודלים. פה נכנסים לפה, בוחרים בזה. זה ChatGPT 4.0 with scheduled task, זה גרסת בטא, זאת אומרת שהיא בבדיקה, ואנחנו נכנסנו לפה ונבקש ממנו משימה. למשל נבחר, שלח לי תזכיר חדשות יומי בשעה 8 בבוקר. נכניס את המשימה, ו... אוקיי. דבר נוסף שאני אזכיר וניגע בו בפגישה הבאה,
בתוך אני ניגש פה לצד הימני העליון של המסך, בתוך Customize ChatGPT, אוקיי? יש לנו שני חלונות, אוקיי? אחד, חלון ראשון שמבקש, אה, ChatGPT מבקש לדעת עלינו, וחלון שני, אנחנו פה מספרים לצ'אט GPT איך הוא יענה לנו, אוקיי? ובמפגש הבא נדבר עליהם, כי יש לזה השפעה על התשובות שלנו. זה כמו פקודות קבועות, אנחנו לא צריכים לחזור על הפקודות כל פעם, על הפקודות האלו כל פעם מחדש, וצ'אט GPT יתנהג לפיהן באופן קבוע. עכשיו, אם נרצה לשנות את ההתנהגות שלו, נוכל לעשות את זה כאן, בחלון עצמו, באופן חד פעמי, ושנוכל לתכנת מחדש את ההגדרות שם. זהו זה למפגש הזה. מפגש הבא נמשיך מהנקודה הזאתי. תודה רבה לכם ולילה טוב. תודה רבה.